איך אפשר להשתמש ב-ChatGPT 4 חינם? ובכן, אם יש לכם גישה למייקרוסופט קו-פיילוט, האפליקציה שיצאה לפני כשבוע מיום ההקלטה הזה, זה מאפשר לכם להשתמש ב-ChatGPT 4 חינם. אתם משתמש גם ב-3.5, גם ב-4, כל זה חינם. יש איזה שם מגבלות, אבל עדיין שווה ביותר. אנחנו מתחילים מזה שאנחנו נכנסים לחנות האפליקציות ומורידים את מייקרוסופט קו-פיילוט. ומי שזוכר את הסרטון שעשיתי על קופיילוט, מיד יתהה רגע למה זה נקרא קופיילוט אם זה לא עובד עם בתוך האפליקציה וכלום, זה סתם שם שהם נתנו לזה כדי לגרום לזה להישמע מגניב, זה בהחלט לא קופיילוט מבחינת ההגדרה הנכונה, אבל זה נותן לכם פשוט אפליקציית ChatGPT של בינג של מייקרוסופט עם גישה לאינטרנט וכל הדברים האלה, יש לה גם את היכולת לצייר, יש כל מה שהייתם מצפים שיהיה ב-ChatGPT 4. אם אתם נכנסים לתוך האפליקציה, אתם מיד רואים שיש לכם מפסק קטן שאתם יכולים לחוץ עליו כדי להגיע ל-4. ההבדל הוא ש-4 מוגבל ל-30 פניות בטווח זמן מסוים. זה דומה מאוד למה שהיה בעבר עם ChatGPT. זהו שבכל פעם שאתם משתמשים, הכמות יורדת. זה מתחדש אחרי כמה שעות. מה אפשר לעשות עם זה? אפשר לעשות מלא דברים, אפשר לדבר איתו בעברית, כמו שתראו בדוגמאות שאני עשיתי על איך אני מפרסם, איך אני בונה ומפרסם עסק של מסיבות. אז ביקשתי ממנו את כל הדברים הבסיסיים, סתם כדי לתת דוגמה, פרומפטים מאוד בסיסיים כמובן, רק כדי שנוכל לראות איך זה עובד, והוא בהחלט עונה בעברית, נותן לכם את התכנים, עובד אתכם על כל הדברים האלה, וכל זה חינם, זה באמת ChatGPT 4. יש גם פיצ'ר של זיהוי בתמונה שאפשר להשתמש בו, בהחלט אפליקציה מאוד מאוד מגניבה שאפשר לעשות בשימוש. אם תרצו אפשר לעשות סקירה מלאה יותר ולעומק עם כל מה שאפשר לעשות עם האפליקציה הזאת וקצת להכיר אותה לעומק, תשאירו לי בתגובות ואשמח לענות לגבי זה. היה לי כרגע חשוב להראות לכם שאפשר לגשת ל-GPT 4 ללא דלות וזה עובד נהדר גם באנגלית גם בעברית. Microsoft Copilot שווה להוריד להכיר חינם, אז למה לא? לעוד דרכים לאיך AI יכולים לשפר לנו את החיים, עקבו אחריי, ואנחנו ניפגש פה בסרטון הבא.